התיעוד של אלימות השוטרים בהפגנת החרדים אתמול בירושלים לא נותן מנוח, אבל מה שבאמת צריך להטריד אותנו אלה הנתונים שנראה כאן מיד, כיצד אלפי תלונות של אזרחים על אלימות שוטרים פשוט מתפוגגות לחלל האוויר, כלל לא נבדקות. כל הגופים יודעים על כך, מתריעים על כך, ואיפה המחלקה לחקירות שוטרים? מיד המספרים. אבל קודם להפגנת החרדים אתמול בירושלים. אז כך בדיוק נראית משטרה שאיבדה את זה. כך נראית שנאת אדם, לא ריסון מבוקר של הפגנה אלימה, בעיתות למפגינים ששוכבים על הרצפה, גרירתם מהפאות, דחיפות אלימות, הדחתם ארצה. זאת ירושלים ואלה שוטרי ישראל, והמפגינים הם אחינו החרדים, גם כאשר מדובר באותם פלגים קיצוניים. מפכ"ל המשטרה, השר לביטחון הפנים, זעזוע, משהו? אין מקום לאיבוד השתונות ולהפעלת כוח שלא לצורך. וכאשר יש מקרים שנראים ככאלה, יש חובה לברר אותם עד תום ולעשות תיקון. וכך צריך להודות, נראו אתמול חלק מהמקרים שתועדו בהפגנת החרדים בירושלים. כל כך שמחתי, כבוד הרב הראשי, שאמרת בצדק שהפרט הזה איננו מעיד על הכלל. אבל המקרים הללו מצריכים בדיקה מעמיקה, אולי גם חשבון נפש ותיקון, וטוב עשתה המשטרה וטוב עשה המפכ"ל שהודיע במהירות על הצורך בבדיקה. הפרט איננו מעיד על הכלל, בדיקה מעמיקה. מביך לראות את המרחק בין הדברים האלה של השר לביטחון הפנים לבין המציאות שמצאנו שחור על גבי לבן בדוחות שפרסמו לאחרונה הסנגוריה הציבורית ופרקליטות המדינה. טיפול בתלונות אלימות שוטרים, הנה תחילה מתוך דוח הסנגוריה הציבורית שפורסם לפני חודשיים. עמדנו על כך שקיים פער משמעותי ביותר ומטריד למדי בין השיעור הנמוך של מיצוי הטיפול בתלונותיהם של אזרחים על אלימות שוטרים, לעומת השיעור הגבוה של מיצוי הטיפול במצב ההפוך שבו נטען לאלימות אזרחים כלפי שוטרים. מניתוח נתוני הפעילות הכלליים של מח"ש לשנת 2016, ניתן ללמוד על כך שתלונות רבות המוגשות למח"ש אינן נחקרות. למעשה, חקירה של ממש נערכת רק בכשליש, שליש מכלל התלונות המוגשות מדי שנה, כאשר תוצאות החקירות שמתקיימות מואפיינות בשיעור נמוך של מיצוי הדין עם השוטרים. והנה הנתונים של 2016, חקירה ב-770 תיקים בלבד, כאשר ב-2,300 תלונות נוספות לא נערכה כלל חקירה או שנערכה בדיקה שטיבה לא הובהר, במילים אחרות, טיוח. ושימו לב לעוד הערה קטנה בתחתית העמוד, בעבר מסרה מח"ש נתונים לגבי תלונות בגין אלימות שוטרים מתוך כלל התלונות המטופלות על ידה, אך לאחרונה חדלה מכך בנימוק לפי בהתברר לה כי המידע הקיים במערכת המחשוב הוא שגוי ואינו מדויק ולכן אין אפשרות למסור אותו. אתם בטח שואלים את עצמכם מה קרה עם אותם תיקים בהם כן התקיימה חקירה. את התשובה לשאלה הזאת, מה עלה בגורלם של התיקים האלה, אנחנו מוצאים בדוח פרקליטות המדינה שפורסם ממש אתמול, וגם כאן הנתונים מטרידים. שליש מהתיקים נסגרו בשל חוסר ראיות, ב-19% התברר שהנסיבות אינן מצדיקות העמדה לדין, ב-18% חוסר אשמה, רק שליש מהתיקים הגיעו לדין פלילי או דין משמעתי. הנתונים האלה הופכים להיות מטרידים הרבה יותר, כאשר מתברר שב-78% מהתיקים שמגיעים סוף סוף לבתי המשפט, זה מסתיים בהרשעה של השוטרים. תמונה דומה, אגב, מצא גם מבקר המדינה בדוח שפרסם באפריל השנה, הרבה מילים עם שורה תחתונה אחת, אלימות שוטרים, התלונות האלה לא מטופלות. אלפי תלונות פשוט לא נבדקות. אז מה קורה שם בהפגנות החרדים במפגש הזה עם השוטרים? הנה עוד מקרה. זה
זה מתוך סיפור שהבאנו כאן לפני כמה חודשים, סיפורו של אהרון גראומן לוי, צעיר חרדי שהוא אשם בתקיפת שוטרים במהלך הפגנה בירושלים. השוטרים, ראיתם, הסתערו עליו באלימות קשה, אבל הוא זה שהוא עמד לדין. בית המשפט זיקה אותו לאחר שהתברר שחמישה שוטרים, חמישה, שיקרו בעדותם בעניינו בפני בית המשפט, וכך כותב השופט, העדויות של חמשת השוטרים בפניי לא היו אמת. המחשבה כיצד עלול היה להסתיים המקרה, כלומר המשפט, אלמלא הוצג הסרטון הזה, מדירה שינה מעיניי, דברי השופט מינקביץ' מבית משפט השלום בירושלים. אז אלימות בהפגנות, טיוחים של חקירות, עדויות שקר של שוטרים, קבורה של תלונות, המציאות הזאת נמצאת כעת לפתחם של שלושה גורמים. השר לביטחון הפנים צריך להתוות מדיניות של אפס סובלנות כלפי מקרים כאלה, המפכ"ל צריך לרסן את פקודיו, ושרת המשפטים צריכה לדאוג שבמקרים החריגים של שוטרים לא מרוסנים, תבצע המחלקה לחקירות שוטרים שבסמכותה את עבודתה.